היי, לי קוראים ג'וני גופמן, אני בן 17 וחצי, ואני ראש צוות קהילה בוולקן 3835. אוקיי, אז איך בעצם הגעתי לתוכנית? כשהייתי בכיתה ד' לפני 9 שנים, זה בעצם היה שנת חופשי של הקבוצה, ואחותי הייתה בעצם הקפטן של הקבוצה. אני זוכר שבאותה שנה באתי לראות את הרובוטיקה, ובעצם לראות את אחותי עובדת, ואת הרובוט, ואני זוכר שבאתי לעודד את אחותי בתחרות, לאורך כל נוקיה, וראיתי את הרובוטים, ובעצם את האנרגיה של האנשים, של התחרות. אני זוכר שמאותו יום באמת ידעתי שיום אחד אני ארצה להיות חלק מפרס ובעצם להיות חלק בוולקן. אז מה אני עושה בעצם כחלק מהתפקיד שלי בקבוצה? התפקיד שלי הוא בעצם לארגן את כל הפרויקטים הקהילתיים של הקבוצה ובעצם לארגן את כל ההתנדבויות. הפרויקט הכי גדול שהרגעתי זה וולקן נט, שבא במטרה לעזור ביום ברשת. אני מעביר דרך הפרויקט הרצאות בבתי ספר יסודיים, אני בונה את האתר שעומד לצאת עוד מעט של וולקן.נט, וגם שותפתי בפאנל בריאות ברשת של העירייה שהיה בלייב בפייסבוק, וזה משהו שממש ממש ריגש אותי. אז לסיכום, אני יכול להגיד שפרס באמת שאני מתחיל. זה נתן לי כל מיני כישורים שהיה לי קודם, זה נתן לי חברים מכל מיני מקומות שלא חשבתי שאני אגיע אליהם בכלל, ואני יכול להגיד שאני באמת ממליץ לכל מי שלא נמצא בפרס, באמת להיות חלק בפרס, כי זה באמת ברור.